שירות זה הדבר הכי חשוב עבורכם. זה מתחיל מהמנהל. ומהיום שבו הוקמה הפירמה שלי, אין לקוח במשרד שלא פוגש אותי באופן אישי, ומקבל את מספר הוואטסאפ האישי שלי. 0545-933-911. זה אותו המספר שלי מגיל 17. ועוד משהו חשוב, אצלי בפירמה יש רק פלאפונים ישירים לעורכי הדין. בין לקוח לכל עובד בחברה יש קו ישיר, פלאפון ישיר. אנחנו לא יודעים מה זה טלפון במזכירות, או מה זה ה-03 או 04 האלה שצריכים לחייג. זה שייך לפעם. אנחנו בשנת 2025. לכל לקוח יש צוות שלם בקבוצת וואטסאפ שמלווה אותו ביחד איתי, ביחד עם מנהל הסניף וביחד עם כל עורכי הדין שלו. אז לנצח את התיק, אנחנו עושים את זה בקלות. אבל השירות זה מה שמייחד אותנו מכולם.